אותה טבעת, אותו חתן, אותה כלה, נכון? אוקיי. טבעת הזו שהיית מכספיך כדי שתקלה, זה בימין, זה במקום אורי, בסדר? ריאת, מקודשת לי, טבעת זו, כדת משה וישראל. ברוך ברכתך אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויתן לך אלוהים יתן השבוי שמוני הארץ ורוב דגן איזה תירוש בשימתו וזאתו בשעה טובה ומוצלחת בשלישי בשבת עצים מחודש אייר של 5,770 בעת עולם למניין שמונים פה מושב אור השם עליהם, אמן. אתה איתי? איתי. ענת פרדה, איך חתן נסבר וחשוב, מר אברהם השם הטוב, ימין למשפט בן שמעון, השם ישמריהם ויחייהם. המלאק את השביטה ואתכן, מלאת מורם את השם הטוב, חיים לבית צבח, השם ישמריהם ויחייהם. עמיתו כדת משה וישראל, מספיק נכון? מספיק, כבר התחיימו שפט לפי אשתך פה מה שכתוב פה קיבלת, נכון? תן לי ירדים. וגם נשבע שבועה חמורה, לאשר ולקיים את כל הכתוב. והכל שריר ובריר ואמת ועצים ונכון, לקיים. בסדר, טוב? הצלם זהו, לא אני. ישמח חתני בקר אמונה ישבעך את אדוני ישמח חתני בקר אמונה ישבעך את אדוני שתיים עלית אהבתי בו אגב סינה יוצא בבו ויעל אותו וישר נתיבו יגמו במי שמות דקי אדוני ישמח חתני בקר אמונה ישבעך את אדוני מאחל אותם ברכו הרימו כל כובע ואין יגי יעקב ישמח ישראל יגי יעקב ישמח ישראל ביום שמחתכם שימה על אל תיגש לתקליטה אחר כך לתום על חוזר, בסדר? תימא לבורא ועזרת השם סגור על 120 עושר, עושר, אהבה ואחווה הרבה נכדים עזרת השם יש נזדים